לכם, חברים וחברות יקרים, וברוכים הבאים לגן החיות המטורף שלנו. קוראים לי ג'ורג', ואנחנו ביחד נביא חצי שעה של כיף לא נורמלי עם בעלי החיים. כמו שאתם יודעים, לירושלים יש את גן החיות התנ"כי, לרמת גן יש את גן החיות הספארי, וכאן אצלנו יש את גן החיות האנושי הראשון בארץ. לצערי הרב, בעלי החיים בעתיד הרחוק עומדים להיכחד, ולכן כאן אצלנו שיבטנו את בעלי החיים בתוך בני אדם, כדי שגם בעתיד יוכלו ליהנות מהם, אה? טוב, בוא תראו את שני הכלבים שלי, צ'רלי וסנופי. צ'רלי, צ'רלי, הופ, תן לי יד, צ'רלי. כל הכבוד. סנופי, שב, מצוין. צ'רלי, תתחיל לדבר. בוא'נה, אתה מוכר לי איפשהו, אני מוכר לי. גם ממש מזהה אותך, סתובב רגע. הנה, בוא תראה, בוא תראה. רגע, זה רגע, רגע, תן לי גם, תן לי גם. אני יודע! נו! מהממדיות! איזה כלבים חכמים הם, אני חולה עליהם. ועכשיו נעבור למחלקת החתוליים. במחלקה של החתולים הם נורא נקיים ונורא אסתטיים. בואי, הנה חתול חמוד. היי, נו יאללה, אנחנו צריכים לצאת, נו, כמה זמן? אני אתקלח מהר, מה? גם אתה. אני גם אתקלח. אוי, אתם לא אמורים לראות אותם מתקלחים. ועכשיו נעבור למחלקת החרקים. במחלקת החרקים יש לנו יתושים, זבבים, פרת משה רבנו. יש גם... למה פזרו מעצבן? ויש גם הרבה מאוד... אתה לא מתבייש למצוא לי את הדם. טוב, נמאס לי מהמקום הזה, אני הולך למקום אחר. וכעת נעבור למחלקת התוכיים. וכעת נעבור למחלקת התוכיים. כמו שאתם רואים, הם אוהבים לחכות בני אדם. כמו שאתם רואים, הם אוהבים לחכות בני אדם. תראו למה הם מסוגלים. תראו למה הם מסוגלים. אני נורא יפה. אתה נורא מכוער. מה? הם תוקים מקולקלים. ועכשיו נעבור למחלקת הזוחלים. במחלקת הזוחלים יש לנו הרבה זוחלים נחמדים, כמו איגואנה, יש נחשים, יש עכביש, אבל עכביש הוא חולה היום. הנה הוא. אני ממש לא מרגיש טוב. בסדר, מה זה מעניין אותי? אנחנו חייבים ללכת. מה? סליחה שראיתם את זה. תרגיש טוב, עכביש חמוד. ועכשיו נעבור, שימו לב, למחלקה הכי מיוחדת, למחלקה הכי מרתקת והכי צבעונית, מחלקת הדגים! תקשיבו לשקט. קחו דגים חמודים, קחו, תאכלו, תאכלו. לכו, לכו. טוב, עד כאן הסיור שלנו, ילדים חמודים. אני מקווה שנהנתם, ותבואו גם בשנה... יאללה, אתה צריך כבר לצאת לי. מחלקת, שכחתי להגיד לכם על מחלקת הבבונים! המחלקה הזאת, המחלקה של הבבונים הכי מכוערים. אנחנו לא מהבבונים, אנחנו עובדים פה. המנהל כבר שעה קורא לך. אופס, אני מצטער נורא. אין לי צרות, חברים, סליחה, חברים, סליחה. ביי, ביי, באמת, יאללה. איך עבדנו עליו?